שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת בננות שנגמרת מהר. המצרכים הם 3 בננות, חצי לימון, חצי כוס סוכר, 30 גרם חמאה, חצי כוס אגוזים, כוס וחצי קמח מנופה, 2 ביצים, 2 כפיות סוכר וניל, 3 כפות שמן, כפית אבקת אפייה, 3/4 כוס חלב ואבקת סוכר לציפוי. אופן ההכנה: אני חותכת את הבננות לפרוסות ומפרידה אותם על הקרש חיתוך. אני סוחטת מיץ לימון על הבננות ומעבירה לקערה. אני שמה מחבת על הגז על אש בינונית, מוסיפה את הסוכר, מחכה שיתחמם מעט, מביאה לרתיחה ומערבבת היטב. אני מוסיפה את החמאה ומערבבת היטב עד שכל החמאה נמסה. שימו לב, חשוב לערבב כל הזמן. אני מוסיפה את הבננות ומערבבת. מבשלת עוד כ3 דקות. אני מוסיפה את האגוזים ומערבבת. מכבה את האש ומניחה בצד שיתקרר. אני שמה בקערה את הביצים ומערבבת. אני מוסיפה סוכר וניל ומערבבת היטב עד לצבע בהיר יותר. אני מוסיפה את השמן ואת החלב ומערבבת היטב. אני מוסיפה אבקת אפייה ומערבבת. אני מוסיפה את הקמח ומערבבת היטב. שימו לב, התערובת נוזלית. אני מוסיפה 3/4 מהבננות לתוך התערובת. ומערבבת היטב.
אני משמנת תבנית בקוטר 20x20. אני יוצקת את התערובת לתבנית. את הבננות שנשארו אני מפזרת בתבנית. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-30-35 דקות. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. אני מוציאה את העוגה מהתנור ומצננת לחלוטין. אני מפזרת מעל אבקת סוכר. אני חותכת את העוגה. אני מכינה לנו קפה ומגישה את העוגה. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים, או בכוסות מדידה.